שמענו שיש 50, פברואר, קפוא בירושלים, תל אביב חם, אמרנו יאללה בוא נלך לים. חוף הים בתל אביב היה עמוס היום במתרחצים. המים הקרים של סוף פברואר לא עשו רושם על רבים מהם. הכנסנו, היה טוב, מים נעימים. ואתה יודע, יום שמש. איזה נעימים, מים קפואים. לי היה נעים, האמת, היה סבבה. ממש מגניב שיש ככה, שככה חם בחורף, והמים קצת קרים, אבל מתרגלים לאט לאט. הטמפרטורה בצהריים עמדה על 30 מעלות, והשמיים היו נטולי עננים לגמרי. זה כאילו ביקשתי את היום הזה שיגיע עכשיו. ומה עם המים? נכנסת למים? קפואים ברמות על. אי אפשר. קפה לי, נתפס לי הצוואר ששמתי את הבוין. זה אחד הימים הכי טובים שראיתי בעשר שנים האחרונות. בפברואר מזג אוויר כזה, תראה מה זה, הים. יום פנטסטי. זה פנטסטי או שזה קצת מבאס שיש לנו חורף כזה? אני בגדול אוהב את החורף, אתה יודע, החורף זה שערות, זה גלים, זה רוחות חזקות, אבל מזג אוויר אנחנו לא בוחרים, זה לא כמו יום בחירות. מזכירי הסאפים בחוף גורדון עבדו היום שעות נוספות. מה אתה אומר על הוודר בישראל? היו מי שהגיעו לכאן אחרי הלימודים בבית הספר עם כל החברים. אני בכיתה י' ואנחנו היום לא הלכנו לבית ספר ובאנו לים. אנחנו כבר פה מהבוקר וזה הכי כיף בעולם, כאילו השתזפתי ואנחנו עשינו סאפ והיה מה זה כיף. למשפחות עם הילדים זו הייתה דרך טובה להעביר את אחר הצהריים אחרי העבודה. היה חם היום בעבודה? לא עת. אני עובד פה בבניין. אוקיי. ואמרתי לאישה, סיים את היום, בוא נלך לים, ניקח את הילדה, אנחנו מפתח תקווה. מנצלים את מה שיש. אתה יודע, מנסים לראות את האור בכל החושך. קשה להאמין שרק לפני 3 שבועות היינו בעיצומה של הסערה ברברה. מבחינת המתרחצים שפגשנו, החורף יכול כבר להיכנס לבוידם. זה לא מדהים גם כן שאנחנו בתקופה כזאת עם מזג אוויר כזה, במקום שיהיה לנו קר וגשם, כמו שבעונת חורף צריך להיות. יכול להיות שזה אולי קצת מדהים, אבל אנחנו בסדר עם זה. אותי אנחנו... אישית זה לא מדהים, למה אני מת על הקיץ. חורף, אני לא יכול לסבול חורף. קיץ, אין על הקיץ. רק קיץ.